שחררי את העבר, זה לא משנה מה עשית בעבר, זה לא משנה כמה התחננת אליו אפילו אתמול, כמה השפלת עצמך, כמה נכשלת בחיים שלך, אין לזה שום משמעות. הרי ברגע הזה את יכולה להיות מישהי אחרת, את יכולה להיות האדם שתמיד רצית להיות, את יכולה לקום ולהסתכל לחיים בעיניים, ולהיות זאת שמוכנה להופיע פגיעה בזירה, ולהגיד אני אוהבת אותך עם כל הלב, ועם זאת מוכנה לוותר, מוכנה לוותר עליו, מוכנה לוותר על דובדבנים, מוכנה להיות נאמנה לעצמה, ובשביל זה לבאס אחרים, לאכזב אחרים. ברגע שאת מוכנה להיות האדם הזה, כל העולם משתנה, נפתח לפניך עולם אחר שמגיב אליך אחרת, ומופיעים בחיים שלה, וגם אם הוא לא רוצה אותך, יופיע גבר אחר, הרבה הרבה יותר טוב ממנו, הרבה יותר מתאים ממנו, כי פתאום את מספרת לעצמך סיפור שלם עלייך, סיפור אחר לגמרי. לכן, את יכולה לעשות את זה כבר עכשיו, לעזוב את העבר, ואני מכיר אנשים שתקועים על איזה סיפור כישלון שלהם מהתיכון. שחררי את העבר, את יכולה עכשיו להיות מי שאת רוצה להיות, פשוט עכשיו תתנהגי כמו אותה אחת, ותהי מוכנה לקחת את הסיכונים, ואת ההתחייבויות, ואת כל מה שצריך בשביל להיות אותה אישה כזאת עכשיו, לוותר עליו לגמרי, להופיע בזירה, ולעשות מה שצריך, והעולם יגיב אליך אחרת.